שלום, אני רוצה להסביר את חשיבות המנעול הנוסף בדלת פלדה, שזה מנעול כספת שנועל שלושה בריחים נוספים בכספת. מה שקורה הוא, גנבים לא יכולים להעתיק את המפתח הזה באמצעים מקובלים היום, כגון הטבעה בפלסטלינה. קשה להם מאוד לפרוץ את הכספת, את המנעול כספת הזה, בגלל שהוא נתון בתוך גוף הדלת ולא בולט החוצה. וההתקנה שלו היא פשוטה. המנעול הזה מומלץ על ידי משטרת ישראל, יחידות מז"ב, זיהוי פלילי. הוא מנעול טוב, איכותי ולאורך שנים.